שעשועון האותיות עם ורדינון וחבובי. האות בית. שלום ילדים וילדות, וברוכים הבאים לשעשועון האותיות. קוראים לי ג'ון, ואני עליתי לארץ ישראל מאמריקה כדי ללמוד עברית. החברים שלי, ורדינון וחבובי, יעזרו לי ללמוד אותיות במילים חדשות. בצד הימני נמצא חבובי. היי, שלום ילדים, זה אני חבובי. ובצד השמאלי נמצא ורדינון. מה זה? איפה ורדינון? לאן הוא הלך? ורדינון, איפה אתה? ורדינון! חבובי, אולי בינתיים נגריל את האות הנבחרת? בסדר. בית. האות הנבחרת היא האות בית. הגעתי חברים, סליחה על האיחור. הנה אתה, ורדיצנון. מה? ממש לא, קוראים לי ורדינון. האות שנבחרה היום היא האות בית. אני אלמד אתכם את כללי המשחק. אני אשאל אתכם שאלה שהתשובה שלה מתחילה באות הנבחרת. הראשון שיענה את התשובה המתאימה יקבל נקודה. אני בטוח אנצח, זה קלה קלוטה. ויש לך על הראש בלוטה. מה? תפסיק דרך עם השטויות שלך חבובי, נו באמת. המנצח יהיה זה שיצבור את כמות הנקודות הגדולה ביותר בסיום כל השאלות. טוב, מוכנים להתחיל? אבל רגע, לפני שמתחילים, ורדינון, איפה היית? למה איחרת לשעשועון? אני ממש מתנצל חבובי. אני סידרתי את הבית. הבית היה כל כך מבולגן והיה שם כל כך הרבה בלגן. היי, רגע חברים. המילה בית מתחילה באות בית. וגם המילה בלגן מתחילה באות בית. בלגן, בלגן, בלגן. אבל אין לך נקודה, כי המשחק עוד לא התחיל. עכשיו מתחילים. שאלה ראשונה, איזו עיר בישראל מתחילה באות בית? אני ידעתי את זה, רגע, אני ידעתי את זה פעם כי... אולי העיר, רגע, אני לא זוכר את השם שלה. עיר בארץ ישראל שמתחילה באות בית. נו, זו העיר הזאת, באר שבע! היי, באר שבע! העיר באר שבע מתחילה באות בית. באר שבע. ואני רציתי להגיד באר יעקב. נכון חבובי, אבל אני עניתי קודם, אז יש לי נקודה. אוף, זה לא הוגן, גם אני רוצה נקודה. כל הכבוד ורדינון, קיבלת נקודה. רק שתדע לך חבובי, שיש עוד הרבה ערים בישראל שמתחילות באות בית. למשל, בית שען, בת ים, ואפילו בני ברק. אלה ערים שמתחילות באות בית. שאלה הבאה. תנו לי שם של פרי שמתחיל באות בית. אני יודע. בננה. בננה זה פרי שמתחיל בבית. אבל גם אני רציתי להגיד בננה. בננה זה פרי שמתחיל באות בית. בננה. ורדינון, זוכר שפעם החלקת על בננה? מה אתה צוחק? נו! זה קרה בגלל שאתה זרקת את הקליפה של הבננה על הרצפה. צריך לזרוק את הקליפה לפח ולא על הרצפה חבובי. כל הכבוד חבובי, יש לך נקודה. יש! קיבלתי נקודה! יש! השאלה הבאה, איזו חיה מתחילה באות בית? רגע, חיה באות בית. איזה חיה יש באות בית? אני יודע את זה, אני יודע. ברווז! ברווז ששותה מבקבוק. מה? ברווז ששותה מבקבוק? שטויות במיץ עגבניות. מה פתאום? הברווז לא שותה מיץ עגבניות. הוא שותה חלב.
חלב בבקבוק. והמילה ברווז זו חיה שמתחילה באות ב'. רגע, רגע, חבובי! גם המילה בקבוק מתחילה באות ב'. בקבוק! כל הכבוד, חבובי. יש לכם נקודה. ואני רציתי להגיד, חיה שמתחילה באות ב', רציתי להגיד ברבור. כי גם המילה ברבור מתחילה באות ב'. ברבור! וגם המילה בלון מתחילה באות ב'. השאלה הבאה, תנו לי שם של משהו דומם שמתחיל באות ב'. אבל רגע, ורדינון, מה זה דומם? אני אסביר לך. דומם זה משהו שהוא לא זז. הוא דומם. הוא לא חי, הוא לא צומח, הוא דומם, לא זז. אני אתן לך דוגמה, למשל, ברז. המילה ברז מתחילה באות ב', וזה משהו דומם. ברז. כל הכבוד, ורדינון. קיבלת נקודה. טוב, מצב הנקודות הוא שתי נקודות לוורדינון ושתי נקודות לחבובי. בשאלה הבאה, כל אחד יצטרך בתור לתת שם של ילד או ילדה שמתחילים באות הנבחרת. מי שייתן הכי הרבה שמות יקבל נקודה. קלה קלוטה! ויש לך על הראש בלוטה! מה? חבובי, תפסיק עם השטויות שלך, נו! מוכנים להתחיל? אני מוכן. גם אני מוכן. בן! בנייה! בארי! ברק! בר! רגע, רגע, נו, ילדים, תעזרו לי למצוא שם של ילד או ילדה שמתחילים באות ב'. נו, תעזרו לי, נו, נו! נגמר הזמן! אוף! כל הכבוד, חבובי, יש לך נקודה. מצב הנקודות הוא שתי נקודות לוורדינון ושלוש נקודות לחבובי. מה שאומר שהמנצח הוא חבובי. יש, קיבלתי נקודה. יש, ניצחתי. ניצחתי את ורדינון. יש, איזה כיף. ועכשיו המתנה למנצח. יש, קיבלתי מתנה. מעניין במה זכיתי. יש, קיבלתי בלון. אתה כזה ורדיצנון. חבובי, די כבר, חבובי, אמרתי לך, קוראים לי ורדינון. השם שלי הוא ורדינון. אז חברים שלי, סיימתם בהצלחה את האות? אתם כבר אלופים ואתם יכולים להמשיך לאות הבאה. אבל זה כבר יקרה בפעם הבאה. אבל לפני שנפרדים, אני רוצה לספר לכם על ספר ממש ממש מיוחד שיעזור לכם גם בראשית הקריאה וגם ללמוד את כל האותיות. קוראים לספר חנות האותיות של ורדינון. כל הפרטים נמצאים כאן. אז אתם אלופים וניפגש באות הבאה. ביי! חוגגים יום הולדת? מזל טוב! אם אתם רוצים לחגוג יום הולדת עם ורדינון, הפעלה ממש ממש מצחיקה. צבעונית ומיוחדת שכל החברים שלכם ממש יאהבו. הפעלה כמו שילדים באמת אוהבים. אז אם אתם רוצים לחגוג יום הולדת עם ורדינון, תקראו להורים ותבקשו מהם יום הולדת עם ורדינון. כל הפרטים רשומים כאן. השם שלי הוא ורדינון. השם שלי הוא ורדינון.